ישראל, שלום לעיתונאי וחוקר המחול הקלאסי גיא באום. שלום ליאת. ספר לנו על התיאטרון. טוב, קודם כל זה פשוט כבוד אדיר שהלהקה הזאת מגיעה לארץ, או למעשה מה שנקרא חברה. חברה זה אומר מלבד, כמו שהזכרת, 2,000 עובדים, ועל הבמה משהו כמו 100 רקדנים, לא כולל סולנים, שהם פשוט מהרקדנים המוכשרים בעולם. מדובר על היסטוריה. מדובר על היסטוריה שתיאטרון המרינסקי נוסד ב-1860, והוא בעצם הצמיח את גדול הרקדני בלט, וכשאומרים למעשה בלט, תיאטרון מרינסקי, מה שידוע פעם כאקירוב, הוא בעצם המקה של הבלט הקלאסי בעולם. אוקיי, אז בוא נראה כבר קטע הראשון, שנקרא ברבור שחור. כן, זה למעשה קטע מקסים. אני הייתי בסן פטרבורג עכשיו לסקר את בואה של הלהקה ואת פסטיבל הבלט הבינלאומי שיש שם. אז באדיבותם הרבה הכניסו אותי לכל חדרי החזרות והראו, וזכיתי לצלם ולראות חזרות. זה למשל אגם הברבורים עם סולנית צעירה שמה אוקסנה. מה שכל כך מדהים בזה זה שהרקדנית הזאת בת 25 עברה משהו כמו 15 שנה של משטר, של פנימייה צבאית, אוקיי? מ-10 בבוקר עד 10 בלילה בלט, וזה עדיין לא מה שמקנה לה את היכולת לרקוד את עודת ואודיל באגם הברבורים. כלומר, הם בעצם מקדישים את חייהם למחול. בדומה למשטר המתעמלות הרוסיות הידוע, זה אותו סוג של משטר. האנשים האלה dedicated to מחול בלבד. לחלוטין, וזה פשוט מדהים איך שאת רואה פה את הקטע של החזרה. יש איתם שני מורים, מורה בן ומורה בת, בני 80 ומשהו, שמלמדים אותם ומשקיעים בזה. זו בעצם התעשייה הזאת, זו תעשייה של דורות על גבי דורות. ואפרופו, הברבור השחור לארץ תגיע אחת הרקדניות המהוללות בזמננו, אוליאנה לופטקינה, שהיא מאוד מאוד מנוסה כבר, והיא תרקוד את התפקיד כמובן הראשי באגם הברבורים. בוא נראה קטע שנקרא דון קישוט, הנה. עד כמה אנחנו בארץ בנויים לקלוט בלט בסדר גודל כזה? יש לנו את התרבות הזאת, את עומק השורשים האירופאים הנכבד כל כך, כמו למשל ברוסיה, כמו למשל במדינות אירופאיות אחרות, כדי לקלוט בלט כזה, כדי להעריך את הגודל והיופי של בלט כזה? אני חושב שכן. אני חושב שלכל בן אדם שמחובר ברמה המעטה ביותר לתרבות, שזה כמובן אם זו מוזיקה, בטח שבטח אם זה מחול או כל צורת תרבות אחרת, לראות כל כך הרבה עשרות של רקדנים מהרמה הגבוהה ביותר על הבמה, שמדובר גם בתפאורה ובתלבושות ובתזמורת, בארץ הם יופיעו עם תזמורת חיפה. זה פשוט חוויה לכל החושים, זה להרגיש את החלק מההיסטוריה הזאת ביצירות מופת שיעלו בארץ, שזה... בוא נראה קטע מתוך קרמן, מה שנקרא קרמן בנים. כן. הנה, בוא נראה את הקטע הזה. אגב, צריך להזכיר שוב שאלה, הכל צילומים מחדר החזרות. מה שאנחנו רואים זה הכל מחדר החזרות. זו למעשה חזרה מהבמה עצמה. היה שם ערב גאלה עם 20 כוכבים מכל העולם. אז פה אנחנו רואים צילום של חזרה גנרלית של קרמן. ואנחנו רואים פה, זה הקטע של כל הרקדנים. הסולנית פה הייתה סולנית ברזילאית, פשוט מרהיבה. הרקדנים האלה, סליחה, הרקדנים האלה, תביני שהם רובם כוכבים ממדינות אחרות, הם בחיים, הם כמעט אף פעם לא רקדו ביחד, אז רק התאום שביניהם מראה לך את הרמה הגבוהה שלהם עד כדי כך שהם אפילו לא צריכים חזרות בשביל להיות מתואמים, זה פשוט... כלומר, הם לא רקדנים קבועים של המרינסקי, הם הגיעו במיוחד לצורך ההפקה הספציפית הזו. כן, ובהפקה הספציפית הזאת של קרמן, זה היה ערב גאלה של הפסטיבל, אז הם רקדו, התאחדו כולם ביחד. כמובן, כשאנחנו שומעים רק פסנתר, כי זו חזרה. אילו יצירות הם יעלו כאן בארץ? בארץ הם יעלו אולי את שתי היצירות הגדולות ביותר בבלט הקלאסי, שזה ג'יזל,
ב-21 למאי וב-23 את אגם הברבורים. שלך יצא לראיין את הסולנית של אגם הברבורים, נכון? כן, את אוליאנה לופטקינה. קודם כל, היא אחת הכוכבות הגדולות ביותר, יכול להיות בכל הזמנים, אוליאנה לופטקינה. היא בת 37, שזה הגיל אולי המדהים ביותר לרקוד בלט קלאסי. ג'ורג' בלנשין, הכוריאוגרף הדגול, אמר פעם, כשאתה צעיר אתה עושה צעדים, וכשאתה מבוגר אתה רוקד. 37 זה כבר לא מבוגר מדי? 37 זה גיל מדהים. זה גיל מרובה ניסיון, וזה גיל שכבר התגבש רגש. אז היא באמת מאוד מאוד רקדנית, מאוד מאוד מיוחדת ושם דבר. וזה באמת זכות גדולה מאוד שנראה רקדנית כל כך מאותרת שזכתה בפרס אמנית העם של רוסיה וכל פרס אפשרי בערך שיכול להיות. מה היא מספרת לך על הכנה לבלט קלאסי כזה, לקלאסיקה של הקלאסיקה, להיות הסולנית של אגם הברבורים? מה היא סיפרה לך על זה? תראי, היא בשבילה אגם הברבורים, אני לא רוצה לומר, זה כמו צחצח שיניים. אוקיי. אבל זה דבר כמעט, אני דיברתי את הדווקא... איך היא, ממה היא שואבת השראה בעצם, אחרי כל כך הרבה דברים. אז היא מספרת שמבחינתה המוזיקה זה אחד הדברים הכי חשובים, ושהיא חושבת על האידאה של הכוריאוגרף ביצירה. ועוד דבר, שהיא מדברת על זה שהיא אוהבת שיש בה איזשהו קונפליקט, איזושהי בעיה אולי בחיי האישיים, מתי שהיא מתחילה להופיע. ואפילו אם זה לא קורה, היא יוצרת את זה לעצמה, כי כל כך הרבה רגשות צריך להביע. שצריך, כן. שתי הופעות כאן בקיסריה לקראת סוף החודש, נכון? גיא באום, תודה רבה לך. שמחה. אנחנו לעניין אחר עכשיו, באתר האינטרנט של המוזיאון למורשת היהדות הדוברת הונגרית, עולה בימים אלו תערוכה חדשה בכותרת בדרך. התערוכה...